אני חושבת שאחד מהדברים הכי חשובים שחוויתי בזכות לירון זה תודעת השפע. אני מרגישה שאני ממש על הנקודת יקום שלי, שאני מגשימה יותר, נותנת יותר אהבה ליקום, והוא מחזיר לי בחזרה. החיים לפני שפגשתי את לירון היו חיים די אפורים. היה לי, אני חושבת, 200 כוסות קפה מיותרים עם לקוחות פוטנציאליים שכאילו לא הבינו מי אני באמת, כי זו הייתה פגישה עיוורת, ולא הגיעו לי גם לקוחות מדויקים. והמאבק כל הזמן למצוא עוד לקוח ועוד לקוח, שהוא לא מדבר את אותה שפה שלי, והוא לא מכיר אותי, והוא לא מבין אותי. ואז התהליך של השכנוע, שאני באמת טובה עבורו, הוא הרבה יותר ארוך. היה איזו נקודה מסוימת, שלירון חלפה על פניי, היא והחיוך שלה. אני זוכרת שראיתי אותה בפעם הראשונה ברשת, והיה איזה סרטון אחד, ואז פתאום ראיתי רצף של סרטונים, זה היה פשוט ממכר. והווייב של האנרגיה פשוט התחברה לשלי. ואז נפרסו בפניי האופציות כמה אני יכולה בעצם לצמוח הלאה. אני יכולה לעשות מלא דברים. וכאן הגיע הריסטארט. הגעתי כולי מתרגשת בהחלטה שאני הולכת לעבור את הריסטארט ביחד עם לירון והמנטוריות. ואני הולכת לעבור איזה שינוי. אני עדיין לא ידעתי מה אני הולכת לעשות, אבל ידעתי שאני במקום נכון, בחברה טובה, בקבוצה טובה שתתמוך בי, ומשם הדברים התקדמו. וזה קרה. ישבו איתי, במבט על, כמו אדריכל, יושבים מסתכלים מלמעלה על העסק שלי, ומה הולך לקרות איתו בשנה הקרובה? איך אני יכולה לשווק את העסק? איך אני יכולה למכור יותר? איך אני יכולה להפיץ את הבשורה שלי, את האהבה שלי החוצה בצורה יותר קלה? עשיתי איזה 50, אני חושבת שספרתי, סרטונים קצרים, ארוכים, פחות טובים, יותר טובים, עם שחקנים, בלי שחקנים, לבד, בחוץ, עם שיתופי פעולה. זה פתח לי מלא רצועות של תמנון לגשת לכל מיני אנשים מזהים אותי ברחוב. אחת תפסה אותי ואמרה לי, את אדריכלית המרקדת? יא, את ממש דומה לעצמך. אני זוכרת במפגש מאוד מרגש עם לקוח פוטנציאלי, הוא אמר לי, את ממש כמו בסרטונים, איזה כיף. אוקיי, בוא נחתום. אתם לא רוצים לעבור לחוזה? לא, אין צורך, ראינו את כל הסרטונים, הכל בסדר. כאילו ככה ויושבים ו... אם בעבר היו עסקאות של 10,000, היום עם עסקאות של 40,000-50,000. אם בעבר זה היה עסקאות אפילו של פגישת ייעוץ של 500 שקל, היום זה פגישת ייעוץ של 5,000 שקל. זאת אומרת, העסק צמח פי 5. היומן שלי מלא חודש וחצי קדימה. זה לא היה קורה בלי הווידאו. זה לא היה קורה בלי ריסטארט.